אדווין, עונה חדשה של הסדרה האהובה עלינו. עוד מעט נצפה בה. רק אתה ואני. היי לוז! קצת! מה אתן עושות כאן? ספינת החלומות משודרת בימי שני זוכרות? באנו לצפות ברפדוש? קודם כל, בבקשה אל תקראו לזה ככה. וחוץ מזה, אף פעם לא התעניינתן בסדרה הזאת. אז למה אתן? וואו, המקום הזה נראה מטורף. בלייק ברדלי! מי הוא? הוא פשוט השחקן הכי חמוד בעולם. לא ידעת שלהרפדוש מצטרפת דמות חדשה? הנחה. קוראים לזה... יואו, יש מישהו בבית? הוא פשוט הורס את הבריאות שאין לתאר. איכס, מי זה הבחור המפחיד הזה? זה אדווין, הדמות הראשית. היי, דוד אדי! טריסטן, האחיין הרחוק רחוק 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 שלי. זאת הפתעה. אתה נראה טוב, דוד. אתה בטוח שאתה בן 300? מה מביא אותך למלנכוליה? חשבתי להישאר קצת זמן בבית הפחד. טוב, אני חייב להודות שאני